ערוץ 20, מחפש כתבים. לא שופרות, כתבים. כאלה שרואים את הפיל ולא רק את העז. כאלה שיש להם אומץ. ולכן אנחנו משיקים את קורס הכתבים של ערוץ 20. 10 מפגשים, בזום כמובן. קורס שהוא גם עיוני וגם מעשי. ואת המצטיינים אנחנו ניקח לערוץ 20. אתם כבר יודעים למה. למה? למה? אולי פעם אחת תסביר לנו למה?